אז השאלה היא כזאת. אנשים הולכים לקברי צדיקים ומתפללים, אומרים, זה נגיד אמרת רבי יעקב אבוחצירא, זה בבקשה תברך שככה וככה וככה. אז האם יש פה, איך זה עובד? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם יש פה בעיה של דורש של המתים? אז השאלה הראשונה והשאלה השנייה, נגיד את זה ביחד. כשהצדיק חי, אפשר להגיד, ללכת אליו לבקש ברכה? אפשר. אז מה הבעיה כשהוא מת? הרי מה מת? הגוף מת. כשבן אדם חי, כשצדיק חי, אז מה אתה הולך? אתה הולך שהגוף שלו יברך אותך? אתה הולך שהנשמה שלו תברך אותך? אתה הולך שהנשמה שלו תברך אותך, נכון? כל אחד מבין שהגוף, זה לא משנה אם הוא צדיק או שהוא רשע, הגוף זה גוף, הוא מת בסוף. אז אתה לא מצפה שהגוף הוא זה שפועל יפיות. כמובן שזה הנשמה. כן? שהצדיק מת, הוא יותר קל להתקשר אליו? כי צדיק חי, אני צריך לנסוע למקום שהוא נמצא. תראה, האמת שאנחנו לא מבינים, אף אחד לא יכול להגיד בדיוק איך הדברים האלה עובדים. כי אין לנו באמת את התפיסה של איך פועל הרוחניות, כן? אבל בפשטות יש גם צדיק שהוא חי, אז הוא יכול לגרום לנפש שלו להתפשט ולהגיע למקומות אחרים שהוא לא מוגבל לגוף שלו דווקא, כן? ידוע על צדיקים, גם האריז"ל, גם הרשב"י, גם סתם הרבה צדיקים אחרים, זה הצדיקים שאני יותר מכיר את הסיפורים עליהם, שהם היו יודעים מה קורה בכל מיני מקומות בעולם. זה גם קשור לאור הגנוז ששאלת עליו. בכל אופן, זה ודאי שמתי שבן אדם נפטר, אז יש פחות מגבלה של הגוף. כן? כמה שצדיקים הם מזכחים את הגוף שלהם, אז הגוף שלהם הוא לא כל כך מחיצה כמו שזה בשבילנו. בשבילנו זה יותר מחיצה משמעותית. אבל כמה שהצדיקים הגדולים, שהם באמת עובדים מאוד לזכח את הגוף שלהם, אז עם אלה פחות יש להם מחיצה. אבל גם הם, זה יש עדיין איזשהו מגבלה כל זמן שהוא בגוף. מתי שהוא משתחרר מהגוף והוא נשמה בלי גוף, אז יש יותר אפשרות של התפשטות של הנשמה. וזה כתוב על הרבה צדיקים, כן? מה שידוע זה לגבי משה רבנו ולגבי אליהו נביא. זה במיוחד כתוב שהתפשטות עדי משה, כן, אליהו הנביא כתוב על העניין הזה של הברית מילה, שאיך הוא יכול להיות בכמה בריתות שנמצאות באותו זמן. אז התשובה היא שזה התפשטות של הנשמה. הנשמה היא לא מוגבלת כמו הגוף, שצריך להיות דווקא במקום אחד בזמן אחד. בכל אופן, שורה התחתונה, הצדיקים יש להם ודאי כוחות מי שקשור איתם בנשמה שלו, אז הם יכולים לעזור לו, כמו שבן אדם חי יכול לעזור לך. אם אתה, יש לך איזה חבר שהוא מיליונר, אתה יכול להתקשר אליו, תשמע, אני נכנסתי למינוס, בוא תעזור לי, תשלח לי 200 שקל, לא יודע מה, 2,000 שקל, 2 מיליון שקל, לא יודע מה. ואם הוא חבר שלך טוב ויש לו את זה, אז למה לא? שולח לך והכל בסדר, נכון? אז זה נגיד אותו דבר כמו בגשמיות, ברוחניות. עכשיו בן אדם יש לו איזה צרה, אז כאילו נגיד כמו מינוס בבנק, כן? צרה של משהו שזה קשור לכוחות רוחניים. אז הצדיקים הם כמו המיליונרים של הרוחניות, נכון? אז אם אתה חבר שלו, אם אתה קשור איתו, אז למה לא? אתה לומד את התורה שלו, בזכותך יש לו את הדברים שלו, מקבלים עוד ביטוי ועוד התחזקות בעולם הזה. אז להפך, צדיקים מחפשים איפה הם יכולים לעזור ואיפה יש להם... הנקודה היא שלא תמיד יש להם רשות משמיים, בגלל כל מיני חשבונות שמיים. אבל בעיקרון, מי שראוי ויכול לקבל את הברכה, אז... עכשיו אני שואל שאלה קצת טריקית כזו. האם זה שאתה לומד את התורות שלו, לא רק באופן שכאילו כמו נתת לו, אלא זה האפשרות שלו דרך זה לעזור אותו? הבנת מה אני שואל? האם... הוא יכול לעזור בגלל שאתה לומד? כן.
או בזכות שאתה לומד? זה ההבדל כי יכול... לא, בזכות הבנו שהוא רוצה לעזור למי שלומד את זה. אבל עכשיו, דוגמה, הוא עצמו צדיק רוצה לעזור לכל עם ישראל. אבל רק מי שלומד התורות שלו יכול יותר לעזור לו, בגלל הלימוד שלו. יש בחינה כזאת מבחינה של מה שאמרתי קודם, של רשות משמיים, ש... כביכול, אם... לא, לא מצחי לעשות זה, כמו במיוחד שאנחנו אוחזים במויכן שלו. זה לא, אתה לא אוחז במויכן שלו. אתה לא אוחז במויכן שלו. שהצדיק הוא רוצה לעזור לכל עם ישראל, אבל... זה מה שאני אומר זה בערבון מוגבל, כן? זה לפי ההבנה שלי, זה לא ראיתי את זה כתוב בצורה מפורשת. הדברים שאני אומר זה רק מתוך כמה דברים ביחד. אבל נראה לעניות דעתי שהצדיקים הם מקבלים רשות משמיים לגילוי במקום שראוי שהם יתגלו בו. אז איפה ראוי שצדיק יתגלה? במקום שיש לו שייכות בו. דהיינו, שבן אדם הוא לומד את התורה המסוימת של צדיק מסוים, אז יש כביכול שייכות שבזכות זה יש אפשרות לצדיק לעורר גילוי אלוקות באותו מקום. זה הכיוון של של הדברים לפי ההבנה שלי. אבל אפשר להטיל לזה כל מיני משלים בשביל להסביר את זה, אבל הנקודה העיקרית זה שצריך לדעת שיש אפשרות של לקבל עזרה מנשמות הצדיקים. ואם בן אדם מבין שהצדיק הוא לא ישות נפרדת מהקדוש ברוך הוא, אלא שכל הנשמות זה התפשטות של האור אינסוף, והוא מתייחס לזה באופן כזה, אז ממילא אין פה שום בעיה של דורש של המתים או של איזשהו נדנוד של עבודה זרה. הבעיות מתחילות כשאנשים מתייחסים לצדיקים בתור כביכול רשות בפני עצמם. כן, שכביכול יש את הקדוש ברוך הוא, וכביכול, נגיד, משל, למה הדבר דומה? יש את המיליארדר הגדול שאני חייב לו כסף, אבל אני יכול לבקש מהמיליונר החבר שלי שיעזור לי. כי זה לא קשור. פה זה יכול להיות בעייתי. כן, פה זה יכול להיות בעייתי. אם בן אדם מבין שזה לא נפרד, והוא כל הזמן תוך כדי שהוא מתפלל אדרבה, הוא מתפלל באופן כזה של כביכול לחזק את ההתקשרות, שהוא מבין שהוא כביכול כל הקרבה שלו דרך התורה של הצדיקים שהוא לומד, זה נותן לו את האפשרות להתקרב להשם. שכמה שהוא קרוב אליהם, אז הם קרובים להשם, ואז ממילא בזכות אותו צדיק, אז הוא מתקרב יותר להשם. זה לא שהוא מתקרב לצדיק, יש לי את עבודת השם שלי, בסדר, בבוקר התפללתי להשם, עכשיו אני מבקש את העזרה של הצדיק. כן? אם זה באופן כזה שהוא מבין שזה דבר אחד, שזה לא דברים נפרדים, אז אין פה בעיה של דורש של אמיתים, אין פה בעיה של עבודה זאת. אם צדיק מסוים הגלגול של כמה צדיקים, דוגמה, רמח"ל, ניצוץ של רבי עקיבא, אז כשאני מתחבר לצדיק, אני יכול להתחבר דרכו לרבי עקיבא? כן. דרך רבי עקיבא לרמח"ל? כן. למה לא? למה כן? כי הם קשורים. נגיד, יש כאלה שהם אומרים שה... בסדר, אין הכי נעמי, אבל מישהו מרגיש יותר קרוב לצדיקים מסוימים, וזה עוזר לו בשביל לקבל את ההתעוררות. למה אתה בא ללמוד עם הרב? תקשר ישר את הדבר. מי ש... הכוונות אנחנו מקשרים לרבי עקיבא או לרמח"ל או לאריזה. למה אתה בא ללמוד עם הרב? למה אתה הרב הזה חייקרב? אני לא יודע לעשות את הכוונות הזה. אני לא פונה לשם לצדיק כשהוא השם. אני פונה לצדיק כאמצעי שאני ספציפית הוא עוזר להתקרב לשם. צינור. אפשר להסתכל על זה בכמה אופנים שונים. אפשר להסתכל על זה בכמה אופנים שונים. בכל אופן, רציתי, לפני שאני מתייחס למה שאתה שאלת. אומרים למשל
רשש זה גלגול של האריזל, והאורח חיים הקדוש, אני חושב, אומרים שזה הוא היה קשור עם הנשמה של הבעל שם, אבל אני לא זוכר מה. לא, הוא היה רוח של דוד המלך, רוח כאילו של משיח, רוח של הנשמה. יש כאלה שרוצים להיות כאילו פולל בציון של הבעל שם, והם הולכים לציון של האורח חיים הקדוש. הם כאילו בגלל שהם היו קשורים, או כן, או שמעון הצדיק ורבי שמעון בר יוחאי. כן. בל"ג בעומר יש כאלה שהולכים לשמעון הצדיק. יש כל מיני צדיקים כאלה שידוע שהיה להם, שיש כאילו קשר בין הנשמות. אני לא יודע מאיפה זה מתחיל בדיוק, מי הראשון שאמר את הדברים האלה באופן כזה, אבל זה כבר דבר שהוא כבר די השתרש בעם ישראל. לראות את הקשרים האלה וללכת לציון אחד בשביל... גם מספרים על זה, גם אני חושב על רבי נחמן מברסלב שהיו... מה קשר בין שמעון הצדיק לרבי נחמן? לשמעון רבי שמעון? חוץ מזה ששניהם קוראים להם שמעון, וזה לא דבר של מה בכך. אתה רואה בשאר הגלגולים שהוא... הרבה פעמים יש צדיקים שהם באים בכמה גלגולים, והם כל פעם זה אותו שם. אז יכול מאוד להיות שזה אותו שם, זה גם הרי שזה אותה נשמה. לא יודע, כנראה שהיה אחד מהאדמו"רים, אחד מהצדיקים, שאמר שמי שלא יכול ללכת למירון, שילך ושזה אותו דבר, שהוא יכול דרך שמעון הצדיק להתקשר גם עם רבי שמעון בר יוחאי. עוד פעם, אני לא יודע בדיוק מאיפה זה מתחיל, אבל זה... רבי נחמן, לא, אני אומר שיש סיפור הרבי נחמן בעצמו, שהוא רצה להתפלל על הציון של הבעל שם טוב, והוא היה נמצא באיזה מקום אחר באירופה, אני לא יודע איפה, והוא הלך לאיזה קבר, והוא אמר, תלך לסבא שלי לבעל שם טוב ותגיד לו שאני מבקש ככה וככה וככה. לא יודע, יש איזה אחד באחד מהסיפורים על רבי נחמן. שהוא הולך למישהו שקשור איתו? אני לא יודע שם אם זה היה עניין של קשר מבחינה של גאולים, אבל כנראה שהיה איזשהו קשר, שהיה לו איזשהו השגה שיש קשר. באותו אחד. זה קשה לתת... או שכל נפטר יכול בקשר. תראה, גם אפשר גם להגיד שכל נפטר יש לו, יש איזשהו אפשרות, כן? אבל כמובן שזה, סתם, נגיד, אחד שהוא היה מארץ, אז עכשיו תבקש ממנו ללכת להיכל של רבי שמעון בר יוחאי. מי אמר שיש לו את הזכות ללכת להיכל של רבי שמעון בר יוחאי לפתוח עם את הפה, כן? עוד פעם, אנחנו לא בדיוק מבינים איך זה עובד, אנחנו ממשילים את הדברים לפי מה שאנחנו מכירים בעולם הזה. יש מושג שמלכות הדערה, כן, מלכות הדרקיה, שזה מקביל. אבל זה לא בדיוק אחד לאחד. אבל ההשאלות שלנו הן לא ילדותיות כאלה? קצת ילדותיות, אבל אני אומר, זה לא דבר שזה כן, ראה וקדש, אבל יש מושגים דומים. מושגים דומים. זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה מושגים דומים. אוקיי. עכשיו, מה שאתה שואל לגבי עניין של ללכת לצדיק לעומת ללכת להשם. אז עוד פעם, אם בן אדם, כביכול זה בשבילו, זה במקום זה, אז יש פה בעיה של עבודה זרה. כן? אני לא יכול כביכול להתחבר עם השם, אז אני אתחבר עם איזה צדיק. זה לא עובד ככה. אני מבין שהמטרה זה להתחבר עם השם. רק אני יודע שאני, יש לי כל מיני מגבלות. ואני יודע שהיה צדיקים כאלה שהם עבדו את השם בכל הכוח שלהם ובכל כל החיים שלהם השקיעו בזה. למען עם ישראל. אז ממילא אני יכול ללכת אל אחד הצדיקים האלה ולהשתמש כביכול בזכויות שלו בתור מקפצה כדי להביא את הקשר שלי עם השם למדרגה יותר מאיפה שאני נמצא בעצמי, מצד עצמי. זה ערך אומן. אתה מבין? זה בגדול הרעיון. הרמח"ל גם כן מדבר על זה בדרך השם, הוא כותב על זה שבאמת לכתחילה שבן אדם בעצמו יהיה צדיק. אבל בן אדם שהוא לא הגיע לכזאת מדרגה של צדיק, אז הוא יכול להתעלות בצדיק אחר ולתרום ביחד איתו. והצדיק הזה, ודרך עם הצדיק הזה, אז הוא מתחבר להשם בזכות הקשר שלו עם הצדיק, אז הצדיק יש לו קשר עם השם, אז הוא מתחבר גם עם השם באופן כזה. כן. עוד פעם, יש פה נקודה שהיא עלולה להיות בעייתית. יש, ודאי שיש הרבה אנשים שלוקחים את זה בדרכים לא, לא, לא ראויות ולא רצויות והופכים את זה לכאין עבודה זרה. ודאי. אבל זה מה שגויים עשו בעצם. כשהיה להם קשה להתחבר לקדוש ברוך הוא, התחברו דרך כוכבים ומזלות. אז עוד פעם, אז עוד פעם. והתחילו לעבוד אותם אפילו. אז הנקודה היא שזה לא דרך, אלא זה מפסיק להיות דרך, כי כבר הם...
שוכרים כבר את היד, ברור, הם כבר נשארים שם וזהו. זה ההבדל, זה העבודה הזרה, ברור. בסדר. אז הנקודה העיקרית של, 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 של העבודה הזרה וכל ההלך השלילי, כל הכוחות החיצוניים וכולי, זה עניין של פירוד. תדע לך... והעניין שלנו זה הכל להביא לאיחוד. תדע לך, יעקב, שכל העניין הזה עם כאילו האמונה, שדבר על השם, זה סיסמאות, סיסמאות. כי אם אתה תיכנס לקישקע של האנשים באמונה, אתה תראה שהרבה אנשים הם אוחזים בהמון מתווכים לפני שהם מגיעים להשם. ויש סיפור מפורסם עם אותו יהודי מאמין שהולך כזה ורואה איזה עובד עבודה זרה, והוא אומר לו, הלך לעיר שלו, אמר לו, מה אתה תראה עובד לעצים ואבנים? הוא אומר לו, ומה אתה? אני למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שברא את כל העולם. ואם הוא פה, ומה אתה באת לפה? בשביל להתפרנס. אז אם הוא ברא את כל העולם, הוא כל יכול, אז למה אתה בא לפה להתפרנס? להתפרנס בבית שלך, אתה מבין? אז אתה רואה שאותו המגושי הזה הוכיח את היהודי המאמין, אבל גם אתה יש לך קצת חיינה של... לא רק זה, יש עניין של השתדלות גם. לא, אני אומר שהרבה פעמים... זה דברים מאוד דקים. זה דברים מאוד דקים, זה דברים מאוד דקים, איך להבין, איך להבין. את זה ש, שיש מצד אחד אפשרות של של נגיד אני דווקא מהעניין שלי בברסלב שנזהרתי מהעניין הזה אז אני יכול להגיד לך שאני דווקא מהעניין שלי ברסלב שלמדתי מאוד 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 להיזהר מהעניין הזה שלא לחצות את הכבול הזה של עבודה זרה מזה למדתי כמה עבודות זרות קטנטנות נמצאות בתוכי וכמה צריך להיזהר מזה, זה לא רק הצדיק, זה מיליון ואחד דברים, רופאים, זה הדוגמה הכי קלאסית. הרופא אמר, זה אלף-בית של העבודה. יש הרבה, יש כל, בסדר, יש בזה הרבה דקויות. הרופא אמר, ברור, לקחת את זה בתור המלצה, לא בתור פסיקת ההלכה. אבל לפעמים אתה לוקח אותו גם בתור פסיקת הלכה, אם בן אדם יוכל או לא יוכל. פסיקת הלכה זה דבר אחד, אבל לקחת את זה. יש אנשים שבשבילהם זה כביכול קובע את המציאות. כן, ברור, הוא אמר שחס וחלילה בן אדם הזה חולה במחלה מסוימת ואין סיכוי, אז זה כמובן שהוא לא הקדוש ברוך הוא, הוא לא מחליף אותו. אבל אם הוא אמר שהבן אדם צריך לאכול ביום כיפור, כי אם הוא לא יאכל זה יפגע בו, אז צריך לקחת את זה, לקחת את זה, ואז הוא כן קובע הלכה. שורה תחתונה, נסכם את העניין. כואב לאדם הראש. כמה אנשים יגידו לך, כואב לראש? וואי, אולי עשית איזה עבירה? יש כפרה, עשית איזה ביטוי? כמה זה? כדור. כאילו, יהיה בגרון, אחש בראש, הוא יעסוק בתורה קודם כל. כן, בקיצור. זה הדברים הקטנים. וכולי וכולי. יש הרבה דוגמאות לעניין. שורה תחתונה, צריך, כל ההתנהלות שלנו בעולם, אנחנו צריכים לדעת שכביכול לשתף שם שמיים בכל העניינים, בצערו, בשמחתו, בכל דבר. אדם הולך למכולת, ריבונו של עולם, תעשה שאני אגיע למכולת, שהמצרכים יהיו, ושאני לא צריך לחפש אותם. למחשבו. ולא צריך לעמוד בתור שעה, אתה יודע, בסופר אתה מפעמים חכה חצי שעה בתור. כן, וכולי וכולי, כל דבר קטן וגדול. אז שבן אדם הוא מתרגל במהלך כזה של החיים שלו, אז עם אלה גם ללכת לצדיקים, זה לא במקום ללכת להשם. זה חלק מעבודת השם. זה חלק מההתקשרות. כן. התקשרות לצדיק. טוב, השם יזכנו.